בסייעתא דשמיא, סימן דלת סעיף A במילים ואם נוסן אויסום. בשיעור הקודם למדנו את תחילת הסעיף של לחם מותר להשעות אותו, בקירו שינגרופו וכתומו, רק אם נקרבו פונאו מבויד יום. עכשיו, נקרבו פונאו מבויד יום, איך הוא מוציא את זה בשבת מהתנור? אז בתנורים שלנו, כמו שנראה בהמשך, בשיעור הבא, אין שום בעיה, מותר להוציא מהתנור בשבת. בתנורים שלהם שהדביקו את הלחם לתנור, יש בעיה, זה רדי ספס. כתוב בגימור על חוכמו ואינו מלאכה. זה לא מלוכת דוי רייסה, אבל יש בזה חוכמה, צריך מומחיות לזה. וחז"ל אסרו לעשות רדי ספס בשבת. אז איך הוא רודה? אז אמייסה שוחנו רוך, הוא עולר בשיטה סרן, שכל האיסור רק משום עובדה דחויל, ולא שבוז גמורו. ולכן נצריך גימל סודס שבס, לא אסרו. כדי שיהיה לו מה לאכול בשבת, הוא יכול לעשות רדיה ספס. מובא כאן שעובדה דחול מקילים לפעמים על דנוכרי, לצורך מצווה כמו שמצוין כאן ברומוסופים. זה הכל שהייתה שמחה בה. יש מחמירים שצריך לעשות שינוי. זה הכל שהוא עשה בהתר. הפת כבר נקרמה פניה מלפני שבת. אבל אם הוא עשה באיסור, דהיינו, הוא הכניס פת סמוך לחשיכה ולא קרמו פניים בו בוידיואים. מה קורה אז? אז במייזיד אסור לו, בין משום רדיע אסור לו להציא את זה. וגם משום מייסה שבס אסור לו בכלל ליהנות מהלחם. אבל אם בשויגג, אז אסרו עליו רדיאס הפסק, הוא עשה זאת באיסור, אבל התירו לו בשינוי. ואם הוא לא יכול להיות בשינוי, יעשה כרגיל. אבל זה הכל משום רדיאל, מה עם מייסה מי שבס? בסימר רא"ג למדנו, שאם הוא עשה שיהיה באופן האסור אפילו בשויגג, אסור לו לאכול זאת בשבת. אז כמו שנראה, שההיתר הוא, כמו שבאיסור רדיעה, איך איתרנו? משום ג' צויר ג' סודס. קר גם לגבי איסור מייסה שבס שכנסו שוי גגות ומייזיד, זה לא על חשבון ג' סודס. מה שלמדנו בסימר ר' נ"ג, זה דברים שאפשר להסתדר בלעדיהם. זה לא לחם, זה תבשילים. אז הוא לא יאכל תבשילים בשבת. אז נעבור לדברי המחבר. ואם נוסה נו יסום את הלחם או את החררה סומוך לך שייכו, ולא יקומו פניהם לפני שנכנסה שבת, אם במזיד עשה זאת, אסור עד במוצאי שבץ בדי שיעשו, אסור לאכול עד שיגיע מוצאי שבת, ויעבור הזמן שיאכל לאפות במוצאי שבת. כמובן שלרדות יאכול מיד, אבל ליהנות מזה אסור לו. ואפילו בשינו אסור לו לרדות, אפילו אין לו מה לאכול, אפילו אם גוי רדה זאת בשבת, אסור ליהנות מזה משמי ששבץ. זה הכל במזיד. ואם בשויגג הוא עשה זאת, הוא שכח, או שהוא לא ידע שאסור, אם אין לו, אם היה יאכל, אין לו לחם אחר, מותר מוטרלוי לרדויס ממנו מוזן שולש סעודס. וממובקם מרבניסים קרא לי שתי נקודות. קודם כל שאפילו אם יש לו אפשרות ללוות לחם הוא לא חייב, הוא יכול לרדות. וגם שלא שיעור מינימלי של לחם משיעור קבצה לכל סעודה, אלא כמה שהוא צריך לאכול בסעודה. ורואים על האחרים שאין להם מה, יאכלו. בואו יורדו לכם מוזן שולש סעודס אם יש יותר לחם, אז יאכלו על האחרים שירדו. אבל אסור לרדות אתו ממוזן שולש סעודס. וגם צריך שינוי. וכשאוריידא לא ירדה במרדה, במקל המיוחד לזה, אלא בסכין מקיועץ בוי, שלא יעשה כדרך יעשה בחוי, זה עובדת חוייל. אבל זה הכל לכתחילה, ואם אי אפשר לירדה, זה בשינוי, ירדה במרדה. וכאן מביא המשתבר מה שדיברנו, לכאורה צריך לקנוס שויגג או תומייזיד לא לנות ממעץ שבס, כיוון שאין לו פת אחר לאכול, ואי אפשר לקיים מצווה סגים מסודס בלא יפס, שורה, מותר, אבל תבשיל אין חיוב כל כך לאכול בשבת. ואינו אוכן אם אין לו דבר אחר לאכול כלל, כי אם אותו התבשיל בלבד שישהה בשויגג, מותר לו לאוכלו, מה שדיברנו מסימר ראשון ג', כי יש לו לחם. כי אסור להתענות בשבת. ולפי זה שכל ההיתר, היא שאין לו לחם אחר לאכול, אז גם בתנורים שלנו, שנראה בעזרת השם, השיעור הבא, שאין במישהו מסורי דייה, אסור להסתפק מהלחם יותר מגימה סודס. כי דלנוך האיסורי הרדיה, מייסא שבס, הוא ישעה באופן האסור. אז רק אם אין לו דבר אחר לאכול. אם הוא הוציא לחם אחד, ובלחם הזה יש בו כדגים סודס, אסור לו שוב לרדות, אפילו שלא יהיה לו כיכר שלם ולחם משנה לכל סעודה. כמו כן הוא כאן, ליאנה צולמית מדלייקו, שם הוא לא עושה איסור, אז התירו לחם משנה לכל סעודה. אבל אם הוא בא לרדות בבוקר, אז מותר רק שתי סעודות, מנמין מנמינכו למעלו, רק מזון סעודה אחת. אחרי חצות, אפילו שהוא לפני סעודה צ'אחריס, אז יש כבר סוברים שמותר לדעות רק סעודה אחת, כמו שמצוין כאן. זה הכל שהוא אישה באיסור. אבל, אומר המחבר, ואם נוסנו את הלחם בכדי שיקרם אופניאו לפני כניסת השבת, כי דליו בא די סורי, וצריך שבסו לאכול את הלחם, רוידא כדרקוי, ושלא לצריך היום, או סור אפילו בשינוי. רק כמו שהזכרנו, יש מחמירים שצריך דווקא בשינוי לעשות לכתחילה, ולא רבי בפוסק להחמיר כך. אגו. עולה חזרה לתחילת הסעיף, וכל זה שהצרכנו שיקרמו פניה של הלחם לפני שבת, בטענו שאין אתו ירבטית. אבל אם הוא ירבטית, אז ארמולה שיטוסו, אין שום איסור להשעות כל דבר שהוא. אז גם לחם שעדיין לא נאפה בקרים הספוני מותר להשעותו בטוח בתית, כלא חוששים שהוא יפתח והוא יחטא. אוי, עוד היתר הוא מחדש כאן? אדם שיש לו מספיק לחם לשבת, יש לו מוזן גימסודס, הוא רוצה לאפות לחם במוצאי שבת. אז הוא מכניס את הלחם לפני כניסת שבת. אז אז שהנה איפה לצורך שבס רק למוצא שבס. די יש לו זמן לאפויסע, כל השבת זה יאפה שם. מוטר גם שלא יקרמו פונאו לפני השקיעת, ולא יגזריני מכאי גבני שמו יחת יקא גם בלי חיותו זה יאפה היטב בעד מוצאי שבת. קוטמום או אברום, זה הכל בתנורים שלהם. שברגע שיש לו מוזן ג' סודס, הוא לא יכול לרדות. אז הוא לא יכול להימלך באמצע שבת. אוי, יש פה לחם טרי, אולי נר... נאכל אותו בשבת, לא נחכה נח... לא איתו מוצאי שבת, ואז הוא יבוא לחטות. לא חוששים, כי הוא יודע שאסור לו לרדות את זה. כי בתנורים שלהם אסור לרדות רק מוזגים מסודס, ויש לו מוזגים מסודס. אבל בתנורים שלנו שאין איסורי דיה, אומר המוגן אברום, אסור להכניס פת לתנור סמוך לשקיעה לצורך מוצאי שבת. כי חוששים שימלך לאכול מהלחם בשבת, ואז יבוא לחיטוי כדי שיעפה במהרה. ונעבור לסעיבוב. בגימורי שבת כתוב מה קורה. אדם רחמון אל יצלן, הוא הכניס לחם לתנור בשבת. אם הוא ישאיר את זה בתנור, הלחם ייאפה, אז הוא יעבור על מלאכס מבאשל. או יפה, אם זה במייזיד, חיוסקילה, בשגק, חיוסחתוס. אז שייך מה יותר אומר להוציא את זה מהתנור, ואז הוא ינצל? המה קורה עם מיסרדיה? בכל זאת התירו לו. אומר המחבר, ואם נוסני בשבס, אפילו במייזיד, מותר לו לא לירדוס קודם שיהיה אופה, כדי שלא יאויב על ידי איסוסקילה. מה הכוונה אפילו במייזיד? בשויגג ודאי מותר, שלא אבוי דייסו חטוס, במייזיד היית אומר, אל עיתנו ראש אבי עמוס, עשינו במייזיד, לא נתיר לו רדיה, שייך חייב סקילה, לא, יתירו לו, ואפילו במרדה. אבל אם יכול לעשות בשינוי, ודאי שעדיף, אבל כל זה דווקא אם לא יצטרך להשעות, אבל אם הוא יישאה, שיהיה קרימה ספוני, והוא יתחייב, אז לא יש... שיוציא את זה מה יותר מהר. ולמעייסא מובן כשהמוגנבור המביש, הכי כהן דיואינו מקשה, שמצינו כמה דינים, שחז"ל העמידו דבריהם ב� אדם צריך למול את בנו ביום השמיני שחל בשבת, זה דוחה שבת, אבל הוא צריך להביא את הסכין ממקום אחר, זה רק יסוד דה רבונם, מקרמליס למשל. העמידו חכום עם דבריהם, ואמרו לא, תדחה את הברית למחר. אז לכאורה כאן, למה לא העמידו דבריהם, הלא מתירים לחרדי יש איזה איסא דה רבונם, אפילו שככה אתה נכשל ביסודי רייסא. אז המוגן עבורמה אומר שמצאנו הרבה מקומות שלא של העמידו דבריהם, וגם כאן לא העמידו דבריהם והתירו לו לרדות. אבל קיווי איגר אומר תירוץ מאוד יפה. הוא אומר למשל בדוגמה שנתנו. אז אמרו, אנחנו רוצים לחזק את האיסור של שבת, אנחנו לא מתרים לך להביא סכין, אפילו שתידחה הברית שבריזה דוי רייסה ולהביא סכין עיקר מזרק דרבונון. אבל כאן שני האיסורים הם מעניין שבת. הם אסרו לרדות בשבת, סראח דמלוכה עובדה דחוי, אז ודאי שלא הולכים להעמיד את האיסור הזה של סראח מלוכה של רדיה. ואז הוא נכשל במלוא חממה של אפיה, אז ברור שהאיסור הזה נעותר כדי שלא יפה. עוד מובא כאשר גרשה זוהר בו כתב, לכאורה, למה הוא צריך לרדות את זה? שישאיר את זה בתנור, אם שייך כזה דבר. עד שיאפה ועד שיישרף, ועד שזה נשרף, אז הוא לא אוי אומר הגרשה זוהר בו שכאן מדויק שכיוון שיש שלב שיהיה לחם, אפילו שבסוף הוא יישרף, הוא יעבור על מלאכס אוי מבשל, לכן התירו לו רדי הספס. זה הכל הוא עצמו. מה קורה עם אחרים? מביא המשתבורו מגימור השבס, שלא, לא, או אימרים ללאו דום, חטא כדי שיזכא חברךו. אדם הכניס לחם לתנור בשבת, במייזיד, אפילו בשויגג. הוא לא נמצא כאן, אני לא יכול לומר לו, תוציא את זה לפני שתתחייב. אבל אני צריך להציל אותו. אומרים לי, לא, אסור לך לרדות, רדי הספס אסורו. אפילו שאני אעבור סך הכל על רדי, ואני אני יציל את חברי מאיסור חמור של מלוכה בשבס, לא. לא אומרים לאדם תעשה חטא קל כדי להציל חברך מאיסור חמור. אמר המשתברורו, זה דווקא כיוון שחברו פשע במה שהדביק. אם הוא לא פשע, אז יש אופנים שכן מתירים. ומשמע שגם ייסוד הרבונו, כיוון שהוא פשע. מובא כאן, שבעזרת השם בסימן ש"ו נראה. שכדי לה, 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 להציל ביתו משמד, אז מוגנב רום שם כן מצדד להתיר. על יורבה, שמצווה רבה, אז מותר כן לעשות איסור דה רבונון, ולא כמשמעות המוגנב רום כאן, שבכל אופן שחברו פשע, אסור לעבור גם על איסור דה רבונון. עוד מובהק המשבט הלוי, אדם שעומד לחלל שבת עבור פיקוח נפש. ואני יודע שבעצם החולה כבר התרפב למשל, ואין כבר כאן פיקוח נפש. אסור לי לעשות אפילו מלאכה קלה כדי להציל את חברי מלאכה חמורה, כיוון שהוא עושה זאת בהתר, כיוון שלדעתו הוא עושה כעת מלאכה לפיקוח נפש. אומר המשתבורו, זה הכל בזמן הגימורי. אז לא אומרים לי לרדות, אומרים לי אסור לך לרדות, אפילו שבכך אתה מציל את חברך מאיסור חמור. אבל הבתנורים שלנו שאין איסורי דיה, אז לכאורה אם חבר שלי הכניס לחם לתנור, אני צריך להוציא את זה לפני שזה יפה. אומר המשתבורו לא, על יורא במצדד שלא, כיוון שבצק, הלחם לפני שהוא נופע הוא בצק והוא מוקצה. אסור לי לטלטל מוקצה אפילו שבכך אני מציל את חברי מאיסור חמור של אפייה. אבל כמובן שזה הכל באפייה. אבל אם חבר הנה גדרה סמוך לאש והולך להתבשל, אז ודאי מוטל עליי לעשות, אה, להציל את חברי, אין כאן שום איסור להזיז את הגדרה באופן המותר, וכך להציל את חברי, ודאי שיש מצווה לא רק היתר אלא מצווה אלא עפרו שמי איסוריה. עד כאן הדף היומי.